יש תמונות ששוות 1,000 מילים, ויש תמונות כמו זו שאתם רואים עכשיו ברקע, שיכולות להיות מבוא לספר עיון אב קרס שיש מאחוריו תורה שלמה. כדי לדבר על התמונה ועל משמעויותיה, נמצא איתי עורך הדין יאיר נהורה, מחבר הספר המהפכה השלישית ומגיש הסדרה תסביך משיח כאן אצלנו בדמוקרטיבי. שלום יאיר, תודה שאתה מצטרף אליי. אני רוצה באמת רגע שנדבר על התמונה, ולפני שנתחיל לעשות את זה, בוא נגיד כמובן את המובן מאליו, בשביל לא לתת לדיון הזה ללכת לשום מקום שהוא לא נמצא בו. כל חטוף וחטופה הם עולם ומלואו, וכל נופל הוא עולם ומלואו, וכל משפחה ראויה לדרך שהיא בוחרת לעצמה. ויחד עם זאת, יש אנשים שכשהם רואים את התמונה הזו של ראש הממשלה נתניהו, עם נציגי פורום תקווה ופורום גבורה, זה עושה להם כאב בטן. אני מבינה שאתה אחד מהאנשים האלה. כן, אני חושב שמה שחשוב להבהיר בעיניי לפחות, בטח לציבור שאני רוצה לקחת חלק ממנו, שזה הציבור הליברלי, שיש כאן שתי שפות שאין למעשה גשר ביניהם. השפה הזאת שאנחנו רואים כאן היא שפה משיחית שמסתכלת על כל ההוויה שלנו כמלחמת דת. זה לא מלחמה בין ישראל לעזתים. זאת מלחמת דת גאולית על התקדמות המגמה האלוהית להכיל את התורה על חוקת המדינה ולכבוש את כל שטחי הארץ. ברגע בוא נשאר בכל זאת במה שאנחנו רואים בתמונה. אם יש לך כמה מילים להגיד על הפורומים ספציפיים, פורום גבורה, פורום תקווה. תקווה זה פורום של משפחות, חלק ממשפחות חטופים. פורום גבורה זה חלק ממשפחות הנופלים. אתה רואה אותם כחלק מאותה אג'נדה משיחית שאתה מתאר פה? אני חושב שיותר נכון להתייחס, מאחר שמדובר באנשים דתיים, ששייכים לתוך קבוצה דתית, אני חושב שפחות נכון, בטח במסגרות שאנחנו מדברים ובמציאות שאנחנו נמצאים, להתייחס פרסונלית, אלא להתייחס לרוח שמובילה אותם, לתפיסת העולם שהיא אותה תפיסת העולם, והם מונעים לגביה. אגב, לא בהכרח כל אחד מהם יודע את כל פרטיה, אבל אנחנו מדברים בתפיסת העולם דתית, ולשם צריך לשאוף, משם זה נובע. אז אתה רואה את האג'נדה הזו שאתה מתאר, אנחנו שומעים גם בימים האחרונים עוד ועוד התבטאויות של פוליטיקאים מהימין, שבעצם מבקרים את המגעים לקירוב עסקת חטופים, ובעצם אותה אג'נדה משיחית נותנת את אותותיה ומשפיעה בסוף על קבלת ההחלטות. כן, אז פה רק בוא נבין מהי אותה אג'נדה משיחית. אנחנו מסתכלים על זה כאילו יש מלחמה בין עזה, בין העזתים לבין ישראל, וארצות הברית לצידנו, וזאת התמונה. זה לא כך מנקודת מבטם. מנקודת מבטם יש כאן מאבק דתי בין האסלאם והנצרות ליהדות. הנצרות, אגב, וזה מדינות המערב, לא רוצה שהעם היהודי ישוב לשכון בציון הגדולה, כלומר לייעד את עזה. האסלאם באופן אוטומטי, אנחנו רואים, זה העזתים. וזאת המלחמה הכללית. ולכן בתוך המלחמה הכללית הזאת, וגם את זה צריך להבין. כל המלחמה האלוהית הכללית הזאת נובעת בגלל שאנחנו בגדנו באותה מגמה אלוהית. אנחנו החזרנו את עזה, חבל ארץ הקודש, לידיים של הפלסטינים. אנחנו בתקופת המחאה בפרט סירבנו לקדם את ההפיכה המשטרית שמטרתה בסופו של הדבר הייתה לאפשר את החלת התורה למדינה. ולכן מדינת ישראל והעם היהודי פועל בניגוד למגמה האלוהית, ומכאן האנישה וההדרכה האלוהית, שזה האסון הנורא והמלחמה. ועכשיו אנחנו מגיעים, כשאנחנו מסתכלים בתמונה הזאת, אנחנו מסתכלים על שאלת החטופים. ולכן, אם רצון האל הוא שאנחנו נחזור לכבוש את עזה ונייהד אותה, אז כל הסדר שבו נאפשר לפלסטינאים להישאר ברפיח תמורת החזרת חטופים, משמעותו הליכה כנגד רצון האל, וזה יוביל את כולנו לעוניש יותר גדול. כשנתניהו מדבר על לקדם את הכניסה לרפיח, אתה יודע, אני שומעת אנשים אומרים רפיח, רפיח, זה כמו משיח, משיח, זה משהו שככה מדברים עליו ולא יודעים מתי הוא יקרה. אבל כשנתניהו מדבר על הכניסה הזו לרפיח, הוא עושה את זה בשביל לרצות את אותו בייס של אנשים שרואים את העולם כמו שאתה מתאר כאן? מה אנחנו יודעים? אני אגיד מה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים שבלי התנועה המשיחית, נתניהו לא קיים. הם מחזיקים אותו.
אנחנו גם יודעים על נתניהו, וזה לא חדש, שמה שבעיקר מעניין אותו זה הוא עצמו, הוא וביתו. השילוב בין הוא וביתו לבין מי שמחזיק אותו, ואנחנו גם יודעים שהם רוצים להמשיך את המלחמה רפיח משיח. ונדמה לי שהאחד ועוד אחד מוביל לתשובה הברורה. כן, אנחנו נראה ממש עוד רגע חלק קטן מתוך הפרק הבא בסדרה תסביך משיח, הסדרה שלך כאן אצלנו בדמוקרט TV. הפרק הזה יעסוק בנושא הפמיניזם. תן לנו ככה טעימה לפני שנראה ביחד את הקטע. בחורילה, בחורה וגורילה. מקום שמדינת ישראל משקיעה בו מיליונים, ממש מיליונים כל שנה כדי לחנך את הדור הבא של חיילי צה"ל, אז שם, עכשיו, בעודנו מדברים, לומדים שאישה שהיא מנכ"לית היא בחורילה, שילוב של בחורה וגורילה. אז בדיוק את זה, בוא רגע נראה. מה, אז הם נהיו בגלל ששולחים אותם בהמוניהם לאוניברסיטאות, אז הם נהיו גאונות גדולות? לא. מנכ"ליות יש פה ושם, כן. בחורילות כאלה. בחורילה, חיילת קרבית, הלחם של בחורה וגורילה. הכינוי מעיד על יחסם של חיילים קרביים לנשים המשרתות איתם, ברמז לכך שהן אינן נשיות. ותודה לרוביק רוזנטל, הזירה הלשונית, ותודה מיוחדת כמובן, וגם לרב יוסף קלנר. הדברים המלאים והפרק המלא ביום חמישי אצלנו בכל הרשתות החברתיות. תודה רבה, יאיר נאוראי, שהגעת לכאן לאולפן. ונזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרט TV. תודה רבה שצפיתם וצפיתן, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם. במילה אחת למקבלי ההחלטות, תחזירו את החטופים עכשיו. נגמר לנו, ובעיקר להם, הזמן.